אחד מ-678 הכפרים שהוחזרו למפה הוא דיר יאסין. בליל 9 באפריל 1948 נהרגו בכפר מעל ל-100 נשים, גברים, ילדים וזקנים, בפעולה שביצעו המחתרות הישראליות. למול הגרסה הפלסטינית הטוענת שמדובר בטבח שהונע משנאה ותאוות נקמה, עומד הנרטיב הישראלי שמתאר קרב נוסף והכרחי בשרשרת הקרבות של מלחמת העצמאות. אך לאחרונה נשמעים גם קולות אחרים בישראל, קולות המעלים שאלות רבות בנוגע לאמת ההיסטורית שמאחורי פרשת דיר יאסין. I was born in this house in 5th February 1938 and I have to leave it in 46. We were neighbors, we were so friendly, and as a matter of fact, 3-4 months before the attack on Deir Yassin, we had a peaceful, we have a letter of intent together about 10 people from Gibeat Shaul and 10 people of Deir Yassin, the elder people. They have signed a treaty that there will nobody will have any atrocity on the others. But unfortunately, after 2 months of that treaty, we were attacked and our village was usurped. היום בדיעבד אפשר לקרוא את ההסכם ולראות שאנשי דיר יאסין הסכימו לתנאים מאוד מאוד מגבילים, רק שיעזבו אותם בשקט. ולמרות הכל, זה לא עזר להם בתשעה באפריל להיות מותקפים ונטבחים על ידי האצ"ל והלח"י בעיקר. אבו חאלד אמר שההגנה לא אהבו את ההתקפה. אנחנו היום יש מסמכים שיוצאים מהארכיונים ובעצם מלמדים שההגנה קודם כל ידעו על ההתקפה ובשלב מסוים אף עזרו לאצ"ל וללח"י להמשיך את המתקפה בתוך הכפר. הזקנות של דיר יאסין, אני ראיינתי כמה פליטות, ואם מחמוד מספרת שהאנשים עשו את הדרך מהכפר כדי לברוח לכיוון עין כרם, עמדו כאן גם חיילות וגם חיילים של האצ"ל ושל לח"י, והם לקחו מהתושבים, מהאנשים, את דברי הערך שהם החזיקו. הוא היה אחראי על, היה בתפקיד לוגיסטי, שאמור היה לאסוף את הפליטים או המגורשים, והוא היה גם אחראי על איסוף שלל או ביזה. המבצע היה מבצע נקמה, ובכל מקום שאנשי האצ"ל נכנסו, השאירו רק הרס גופות בדם. בעזרת השם, הפעם הרשימות יותר גדולות. נקבה עליכם. ככה תמותו, ככה תקברו אתכם, איפה תהיו, ככה. רק לקבור אתכם. בתוך האדמה, לקבור אתכם. I want to begin with apology for this behavior of people that we are, you know, Israeli Jews. They are also Israeli Jews. Okay, some of us are Israeli Jews. And for me, I'm really ashamed and sorry. And I think it's really terrible that these people are calling to kill you here. ההיסטוריה כידוע נכתבת על ידי המנצחים, אך השבוע נדמה היה כי הקרב על דיר יאסין טרם הוכרע.